אז מה מייחד את השיטה של דוקטור נאדר, ומה הופך אותה למהפכנית? נתחיל במדע. דוקטור בוטו הוא לא רק רופא מטפל, אלא גם חוקר שמתחכה עשרות שנים אחרי החוקים האוניברסליים שבחפוף להם מתרחשת מה שאנחנו מכנים תופעת החיים האנושית. התיאוריה שפיתח דוקטור בוטו מאחדת ידע מתחומי המתמטיקה, הפיזיקה, הביולוגיה והכימיה, ומצליחה להסביר תופעות גופניות, נפשיות ורוחניות שטרם נמצא להם הסבר עד היום. ככל שיכולת האבחון של מטפל גבוהה יותר, כך יהיה גם הטיפול יעיל יותר. דוקטור נאדר פיתח מספר שיטות אבחון חדשניות וייחודיות שמאפשרות לזהות את גורמי המחלה ביעילות ובמהירות, בלי להיות תלויים בגרסת המטופל או ברמת המודעות שלו. הרפואה האינטגרטיבית המאחדת מיטיבה לאבחן משברים נפשיים ולשחרר את המתחים שנוצרו בעקבותיהם, ובכך מביאה את המטופל גם להחלמה גופנית. זו הסיבה לכך שהשטיפה האנרגטית, אחת משיטות הטיפול העיקריות, זכתה למוניטין רב כל כך. אבל הרפואה האינטגרטיבית המאחדת לא מסתפקת רק בהיבטים הללו, אלא מטפלת גם במישור הרוחני ומייחסת למסע התפתחותו הרוחנית של האדם חשיבות מרכזית בתהליך הריפוי. שעת המבחן המאתגרת ביותר עבור כל שיטת טיפול היא התוצאה הסופית. אז כיצד ניתן למדוד הצלחה טיפולית בעצם? בגישתו נשען דוקטור נאדר על שני מדדים מהותיים ומדעיים, שדרכם ניתן לקבוע את מידת החולי ו/או מידת הריפוי של כל מטופל, רמת המתח ורמת החיוניות. בדינמיקה שמתקיימת בין שני המדדים האלה, שניתנים למדידה באמצעים טכנולוגיים מתקדמים, משתקפת למעשה תורת הריפוי כולה, כשהאתגר של המטפל והמטופל הוא להעלות את רמת החיוניות ולהוריד את רמת המתח בתאי הגוף, זאת כדי להשיג רווחה שלמה בכל היבטי החיים, גופנית, נפשית, חברתית וגם רוחנית. איך עושים את זה? בשביל זה כדאי ללמוד את השיטה.